נכשל ביום רביעי האחרון, כשהזכרנו את מה שקרה שם עם כדור העונשין, ויכוח עם מוחמד עוואד, מי הבעט את הכדור הזה? אני חושב, ראשית מוחמד עוואד הוא בועט הפנדלים של זה, וזה היה דבר ברור, זה דבר שכתוב על לוח, ודבר שמוחמד עוואד גם ביצע, שלושה פנדלים כבר מתחילת השנה. הנקודה היא, בחר ואחרים, כך הוא מזהה את בני בן זקן ונותן לו את ההזדמנות, ועכשיו חובת ההוכחה על בני. כן, ובני לקח אותם עונה אחת כמעט מלאה, ממשיך הלאה אל תוך העונה הזו. אמר על רשת נקייה מול שחטיור הבלרוסית ביום רביעי האחרון. זה היה שער באמת כל כך מוזר, אתה יודע, אתה משחק עם שלושה בלמים, אז יש לך, אתה יודע, את הגיבוי, אבל פשוט המסירה היא באמת כל כך מוזר, אתה יודע, אתה משחק עם שלושה בלמים, אז יש לך, אתה יודע, את הגיבוי, אבל פשוט המסירה הייתה מסירה די הזויה ממרכז השדה, פשוט לא היה שחקן אחד על מוחמד עוואד, אבל שחקן כמו מוחמד עוואד, זה לא משנה עכשיו, מסירה לא טובה, שחקן כזה חייבים, אז יש לך, אתה יודע, את הגיבוי, אבל פשוט המסירה הייתה מסירה די הזויה ממרכז השדה, פשוט לא היה שחקן אחד על מוחמד עוואד, אבל שחקן כמו מוחמד עוואד, זה לא משנה עכשיו, מסירה לא טובה, שחקן כזה חייב להיות עם שמירה עליו, זה לא משנה עכשיו באיזה מקום הוא נמצא, הוא חייב להיות מישהו עליו, ואף אחד לא היה, אף אחד לא היה. אליאס, כדור לא טוב. הנה כדור העומק הזה שעובר את אופי הרד. כן, אבל לקח יותר מדי זמן עד שהוא שחרר את הכדור. המחשבה הייתה טובה, הוא ראה את הזה, הכדור הלוחסני היה נכון, אבל שכבר בתחילת העונה שעברה, מודעים לזה שיש לשחקן הזה יכולות אישיות יוצאות מהכלל, והשנה הזאת תהיה שנה חשובה מאוד עבורו. עוד שראינו את מולינסטיין שם ביציאה? יכול להסתתר מהשמש? אבל אתה יודע, זה עוצמה של קבוצה, אתה יודע, קבוצת כדורגל עוברת, זה הדבר היפה במשחק כדורגל, הדברים לא צפויים, ודברים משבשים משחק, ואתה צריך להתעשת ולעשות את הדברים בצורה הרבה יותר טובה בהמשך. עוד כדור שיוצא לטיול באוויר, ויש כאן רוחות היום, ורוחות מערביות נעימות, לא חם, מה גיא? לא, מתחיל להשתפר, אוקטובר, בכל זאת זה אנחנו באוקטובר, אולם זה לא, אתה יודע, אוקטובר בארץ, זה יולי. יוצא לטיול באוויר, ויש כאן רוחות היום, ורוחות מערביות נעימות. לא חם, מה גיא? לא, מתחיל להשתפר, אוקטובר, בכל זאת זה אנחנו באוקטובר. אומנם זה לא, אתה יודע, אוקטובר בארץ, זה יולי בציריך, אבל אנחנו מתחילים ליהנות. בן ברוך שלא מדייק במסירה, לקאו, לא מוותר. חבר'ה מאוד שאפתניים, יש לבני בן זקן. כן. שיפרו את איכות המשחק שלהם, יצאו מהדקות הראשונות, משתי הדקות הראשונות הלא טובות. למעשה, כמו שאמרת, זה היה מין הלם כזה. שיפרו את איכות המשחק שלהם, יצאו מהדקות הראשונות, משתי הדקות הראשונות הלא טובות. למעשה, כמו שאמרת, זה היה מין הלם כזה. הלם, זה הלם, זה לא פשוט לספוג שער כזה בדקה שנייה. אבל לאט לאט הם נכנסים למשחק, עוזרים את 8 מוציאה, אבל אתה יודע, אין ספק שהנושא של מתקנים הוא דבר קריטי בפיתוח שחקני כדורגל. זה לא עוזר לנו בפיתוח השחקנים המתקנים הלא טובים האלה, אנחנו מקבלים מצדיונים נהדרים היום בליגת העל, אבל המתקנים זה הדבר המרכזי בפיתוח שחקנים צעירים. עברה לג'וסף גנדה, כדור חופשי לפועל קריית שמונה. 20 דקות, כאן בקצף, קריית שמונה מחפשת את שער השוויון שלה, חתואל שם, עבירה! שמע, זו הייתה עבירה של רוי פוקס על חתואל. על חתואל, חייקה לא שרק למרות שהוא היה קרוב. שמע, זו הייתה עבירה של רוי פוקס על חתואל. על חתואל, חייקה לא שרק למרות שהוא היה קרוב. וזה נראה כמו עבירה, גם אם זה לא היה במתכוון, הוא מנע ממנו. להגיע לכדור. כמעט משוכנע שהיה כאן כדור ראשי מ-11 מטרים, אבל נראה את זה שוב. כל פוקס לא נגע בו. כן, זה לא הייתה נגיע. אולי זה היה בלם, אבל כשאתה מסתכל על זה פעמיים שלוש, לא מצדיק כדור ראשי מ-11 מטרים. דיווח מהספסל של מכבי חיפה קפלן. כן שער, לא שער, כן פנדל, לא פנדל. אם יכולים להתבלט יותר, שפו גדול. כן, הקרדיט כמובן לאריק בנאדו, וכמובן למרקו בלבול. שהחליף אותו ופתח את הקדנציה שלו עם טקו 0 בפורטוגל ומנצח 4-0 את יוון. והנה עכשיו קריית שמונה רצה להתקפה הזו עם ידין לוגסי. לוגסי עדיין.
מתחילות ארוחות לכל המדינה. נכון? אנחנו מתנדנדים בהנאה בעמדת השידור. פעם אחרו כאלה מתקנים לשריפת שומנים. לשריפת שומנים, אתה זוכר? עם רצועה כזו שרוטטת? אני מרגיש אותו דבר כאן. הוא יורד מהשורה. בערך 30... השורה נשאר. 30 גרם, כן, הוא יורד נמוך יותר בסך הכל. הוא יורד. הוא יורד. ולבלום. גם ולבלום לא במשחק הזה. נכון. ואיתן ולבלום זה שחקן, אתה יודע, שנתון 97 זה כבר חריג גיל. הוא צריך לעשות... רוב ההתקפות של קריית שמונה מגיעות מהכנף השמאלית. למרות שיש להם בצד ימין גם מגן מצוין אבו קטיפן שגם הגיע ממכבי תל אביב. איזי אוהב להביא שחקנים. של קריית שמונה מגיעות מהכנף השמאלית. למרות שיש להם בצד ימין גם מגן מצוין אבו קטיפן שגם הגיע ממכבי תל אביב. איזי אוהב להביא שחקנים ממכבי תל אביב. אבל יש פה מגן ימני מוכשר מאוד, שחקן שיודע לצאת קדימה בצורה טובה. ושוב אני אומר, זה לא העייפות של יום רביעי, זה לא העייפות, אתה יודע, זה לא דבר ש... את הקבוצה הזאת אמרנו, היה לה מספיק זמן להתאושש. זה פשוט עניין של, של הגישה, מה שאיתי דיבר לפני המשחק. צריכים להיות הרבה יותר אפקטיביים, אם הקבוצה הזו רוצה לעשות כאן משהו. זהו ניזהר אבו קטיפה. מגן הימני של קריית שמונה, רוב ההתקפות מגיעות דרך רוסטום בצד השמאלי. אבו קטיפה עם ההגבהה הזו ללקאו. עדיין לקאו, מוחמד עוואד, יש הרחק. אתה יודע, מעבר לזה, עזוב עכשיו צהוב, לא צהוב, כן צהוב. השחקנים צריכים להיות חכמים. עזוב עכשיו, כן מגיע צהוב, לא מגיע צהוב. יש לך צהוב, מה אתה עכשיו נכנס מאחור, למה אתה עושה את הכניסה הזאת? תצחק, שחקן עם הגב, עם הגב אליך, תצחק, תעמוד. שער נהדר, שער נהדר, טכניק נגיחה כל כך יפה, כל כך נכונה, כל כך שם את המצר בצורה נכונה, יוצא מהכלל. כדור ארוך, מסוכן, והם מרחיקים את זה עם מחמוד מנה, מכבי חיפה. קודם כל, שני דברים לא צפויים, השער הראשון שהם ספגו. או איזו טעות של לקאו, שוב לקאו מרחיק לו טוב כדור, ולבלום, ולבלום לא מדויק, לקאו שם את רגל שמאל שלו, עוד מעט השריקה לסיום המחצית הראשונה, כאן בקצף, אחת מכבי חיפה לרדת בכל זאת להפסקה שהיא ביתרון. יד מרדכי, אליאס, וזה מורחק לקרן. מה אומר חייקה? קרן. נגמר הזמן. הוא נותן זמן להמשיך את המשחק. ששחקנים ירגישו שהוא מאוד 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 לא מרוצה מהם. זה בסדר לבוא ולצעוק בחדר הלבשה, זה בסדר גמור הדברים האלה. אני חושב שאבל צריך גם את הגבול. אתה יודע, אנחנו מעריכים מאוד את איתי מרדכי, אנחנו מתממן כדורגל מצוין. הקופסה משתבשת מדי פעם, וזה בסדר. אמרנו, זה משחק עם הרבה אמוציות, ולא פעם ולא פעמיים מאמנים, אתה יודע, מאבדים קצת את הראש. אבל אתה יודע, כל דבר צריך להיות עם חשיבה, ולפעמים, אתה יודע, גם מאמנים טועים, וזה בסדר ללמוד מטעויות ולא לעשות את הדברים בעתיד. בקריית שמונה, מחפשת כאן את שער. משתבשת מדי פעם, וזה בסדר. אמרנו, זה משחק עם הרבה אמוציות, ולא פעם ולא פעמיים מאמנים, אתה יודע, מאבדים קצת את הראש. אבל אתה יודע, כל דבר צריך להיות עם חשיבה, ולפעמים, אתה יודע, גם מאמנים טועים, וזה בסדר ללמוד מטעויות ולא לעשות את הדברים בעתיד. יסרף לעוואד. עוואד מקפיץ את זה לגור פינקל, מסירה מדויקת שלו. גור פינקל פעם אחת. אבו פאני. הנה בוטבול. עכשיו יש לו זמן לתכנן את כדור הרוחב. נותן אותו. אבל מצד שני, אומר לא לעשות את זה בכוח, הם סובלים קצת מאובר מוטיבציה בעיניו, אומר תמשיכו לשחק את המשחק הרגיל וזה יבוא, לא צריך לנסות בכוח. תודה קפלן. גנדה. לא ראינו אותו במחצית הזו. שוב ולבלום, פעיל מאוד. מאז השריקה לפתיחת המחצית השנייה. את זה בכוח, הם סובלים קצת מאובר מוטיבציה בעיניו, אומר תמשיכו לשחק את המשחק הרגיל וזה יבוא, לא צריך לנסות בכוח. תודה קפלן. גנדה, לא ראינו אותו במחצית הזו. השתלטות הייתה לא טובה. כדור עומק מיועד לדהן. מנה, יונתן לוי, איכשהו זה מגיע לבלבלום,
האם הייתה שם נגיעת יד? חייקה מפנה מבט, וזה נראה מאוד מאוד חשוד. ויש שם שריקה לעבירה למוחמד עוואד. תקופות המסוכנות באות משם. בן זקן עם הסטופר ביד כל הזמן עוקב אחר המחוג והספרות ש... היה רוצה להזיז אותו 24 דקות. היה רוצה שעכשיו ישרקו את שריקת הפתיחה. ראיתי את החור בפינה הימנית של דיאב. למה אולי לסדר קצת שונה את החומה, מיקום קצת שונה של השוער גיא? אולי השוער יכול להיות היה צריך ללכת קצת יותר לכיוון המרכז מהכדורים הזה, אבל הכדור היה במרכז, גם היה... דהן, יעשה ערף, או, הכניס כדור מעניין. למרות שבוטבול שואל אותו למה לא מסרת לי, אני רק לחלוטין, וזה מעניין, אבי בוטבול כל הזמן. כל הזמן. רואים כמה נוח למכבי חיפה במחצית השנייה, שיש לה יתרון מספרי על המגרש. עוואד, נעשה את הביתה, הוא מחפש את המסגרת. הוא תמיד מחפש את המסגרת. פריש שלה. מה שהיא מתקשה לעשות, אבל היא בכל זאת ביתרון, ואולי זה מה שחשוב. גמר את ה... אתה יודע, את הרוח, הרוח של הקבוצה שהייתה, עד הדקה 75. השער הזה די גמר אותה מנטלית. והיא מתקרבת להפסד ראשון בעונה הזו בליגת העל לנוער. זה די גמר אותה מנטלית. והיא מתקרבת להפסד ראשון בעונה הזו בליגת העל לנוער. אחרי שני ניצחונות ושתי תוצאות תיקו, מכבי חיפה רחוקה דקות ספורות מלהיות מושלמת גם בתום. הפסד ראשון בעונה הזו בליגת העל לנוער. אחרי שני ניצחונות ושתי תוצאות תיקו, מכבי חיפה רחוקה דקות ספורות מלהיות מושלמת גם בתום חמישה מחזורים. אבל קבוצה טובה קריית שמונה. גם אם תרד מנוצחת מהמשחק הזה, קבוצה טובה. מכבי חיפה בחילוף החמישי והאחרון הוא דולב בורה שכבש כמחליף מול שחטיור סוליגורסק ביום רביעי האחרון בסמי עופר. עוד שחקן צעיר. כן, נכנס וכבש שער יפה מהגבהה מצוינת של גורפינקל. כמו של מוחמד עוואד. דהן. גורפינקל. יאס ערף היה צריך לפתוח לו, במקום זאת הוא סגר. גלורי איגו. כדור של דנן. איגו יגיע. הנה ההזדמנות. דנה נותן את זה, קריית שמונה יכולה להשפות לאופי הרד, נוגח שם לקרן את הכדור שמגביה ניזר אבו קטיפן המגן הימני. עכשיו הם עשו פה פעולות טכניות נהדרות, תסתכל בשטח קבי חייך ניצחה את המשחק, כי זה... רביעי ואחרון. הנה ולבלום, יש שם את בורה, וזאת ההרחקה, וחייקה סוגר עניין, מכבי חיפה מנצחת, שתיים.